מונו, מונו, אני לבד וטוב לי מונו. בוקר טוב. בוקר טוב, אבא. איזה כוסי תנבל, אבא, אה? מי אחד עד עשר כמה אתה נותן לך? נו, אבי, די כבר. מה אתה? למה? מה את מתביישת? את כוסית, מה יש להתבייש? אלוקי, מי ישמור, אבי. תשמור על כבוד אשתך. אז מה אם היא כוסית? צריך להגיד את זה כל הזמן? מה אתה רוצה, שאיציק פה יתבלבל ויתחיל להימשך על אשתך? ועשה יודע מה טוב בשבילו, תאמין לי. אמנם לא מרגיש את הסממית שלו, אבל הוא מעדיף אותה מחוברת למטה מאשר אצלי בכיס, לא ככה? אוי, מה אתה כל כך שמח? סתם, שמח, החיים יפים. אל תהיה שמח סתם, רק מפגרים שמחים סתם. לך לבית מחסה של מפגרים ותראה איך כולם מזילים בריב, וכולם צוחקים כל הזמן. מישהו מבין משהו בחיים, יודע שאסור לשמוח יותר מדי. טוב, מה הדיכאון? מה קרה? שום דבר. גילה, את יכולה להביא לי קפה שחור? טוב, אני צריכה שבולדוג יעזור לי היום עם הקניות בשוק. קחי אותו לפרסי. טוב. היא לא יכולה לקחת את אורנה פרסי היום, אני צריך אותו, יש לי איזה עניין. אז תארגן לה מישהו אחר. אני יכול לעזור לך, גילה. מה תעשה? תיקח את התו נכה שלך ותחנה באמצע השוק? איך בדיוק תעזור לה, מר גלגל? עם השיניים, תיקח את השקיות לאוטו, ככה? רגע, איפה בולדוג? הוא אוהב ללכת לשוק, יש שם ירקות אורגניים בשוק. בולדוג פרש לגמלאות. הוא לא חלק מהמשפחה יותר. הוא לא יבוא הנה יותר לבית הזה. אלוקים, בן פורת יוסף. תן תרופה לחולה אמרם בולדוג, ותיתן לו מרפא כי עבוד עבד ואיננו בקו הבריאות. מה קרה? מה זה פרש לגמלאות? רגע, מה, אתה צוחק עלינו עכשיו, אבא? בולדוג לא נכנס לבית הזה יותר. מה יש פה להבין? מה, אבל איך זה יכול להיות? הוא כמו משפחה פה. בדיוק הבעיה עם המשפטים האלה. כמו. כשמישהו באמת משפחה לא מוסיפים את הכמו. משפחה זה דם. הנה. מילה אחת לא טובה, בגידה אחת קטנה, ועד ואבי, או איציק ססה ונומי, או אני וגילה לצורך העניין, לא מדברים יותר, רק שולחים מכתבים אחד לשני מהעורך דין. טוב, אבא, ענבל משפחה, אמא משפחה. איציק ססה משפחה. דוגמה לא טובה, נומי. גם, אבי, אני הכי משפחה שיש. אני הכי אוהב אתכם ותומך בכם. ואני בחיים לא אעשה משהו נגד המשפחה. אם צריך מישהו שיחליף את בולדוג, אני מוכן. מה? איזה חמוד איציק. הנה אבא, איציק ססה יעזור היום לגבות חובות. יעלה להם הגלגלים על הרגליים עד שישלמו. די, אבי, זה לא יפה. זה טוב, מה? בולדוג זה לא דם. לכן זה נגמר. אולי תפסיק לדבר את השטויות שלך ליד הילדים? אני המשפחה לא פחות ממך, ואתה שנייה אחת לא יכול לחיות בלעדיי. זה בלעדי בולדוג. מה עשה הקקע? הוא בגד בי. ואם את תבגדי בגילה, תקבלי את אותו פסק דין. אני לא חלק מהפסקי דין שלך. אתה אמנם השופט של העולם התחתון, אבל אתה גבר. ותמיד יש מישהו אחד מעליך. אשתך.